אוקיי, תודה. אני ארץ. לוי, שלום. שלום. כל דבר מתחיל מההתחלה שלו, אז בוא גם אנחנו נתחיל את הסיפור שלנו, את המסע שלנו. מההתחלה, ספר לנו בבקשה איפה נולדת, מתי נולדת, ואיך התחלת את הפעילות שלך בשומר הצעיר, במקום שממנו באת. אני נולדתי בעיר בוצ'אץ', שהיא ידועה בזכות שי עגנון, גם הוא נולד בה, זה היום באוקראינה. זה בשעתו, כשאני נולדתי, זה היה שייך לקיסרות האוסטרו-הונגרית, קיסר פרנץ יוזף, אחר כך לפולין. ואחרי מלחמת העולם השנייה, ב-1910, 15 במאי. 15 במאי יש לי יום הולדת. יומיים לפני הבחירות החדשות, אני מקווה שבזכות יום הולדת שלי אולי יתחלף השלטון. כן, יהי רצון אמן. וזהו, ושם בעיר הזאת היה רוב של יהודים, מתוך 12,000 תושבים לעירה, אז לפחות שני שליש היו יהודים. היתר אוקראינים, פולנים. והייתה תנועה ציונית מפותחת, אפילו היה ציר לקונגרס הראשון הציוני, ותנועת נוער, ותוך זה השומר הצעיר, התנועה הכי חזקה. אני בגיל 13 גויסתי, זאת אומרת, ארגנו אותי לשומר הצעיר. הייתי בבית ספר תיכון, כיתה ג', כמו שהיה אז, והיה מדריך שארגן קבוצה שלמה של תלמידים כאלה, ואני בתוכם. ומאז אני ממשיך, כמה זה? כבר 75 שנה עוד מעט, בדיוק 75 שנה. הייתי בגיל 13, לא, כן, כמעט. אני היום 89 כמעט, אז לא מעט. עכשיו תגיד לי בבקשה, הבחירה שלך, אני מבין ילד בן 13 לא יכול לבחור בחירות אידיאולוגיות. לא, זה החברה, חברות הצופיות, והרבה פעילות חינוכית, ובעיקר המדריך הזה במיוחד היה מזין אותנו בחדשות מתחומי מדע, אסטרונומיה, דרוויניזם, עולם, המצאות, וזה מאוד עניין את הילדים האלה. ואחר כך רק התחיל הפרק הרעיוני יותר, בגיל יותר מבוגר. אני הפכתי להיות מדריך, אחר כך מדריך במחוז, והייתי מועמד להנהגה ראשית, אלא אני החלטתי לעלות ארצה ב-29, בהשפעת המורות של 29, עמדתי לגמור את בחינת הבגרות, עזבתי לפני בחינת הבגרות, והגעתי לקיבוץ הכשרה בנדבורנה. ההנהגה הראשית התנגדה שאני אמשיך שמה, הייתה להם תוכנית לקחת אותי אחרי בחינת הבגרות לפעילות בלבוב, אבל אני סירבתי. הייתי כמה חודשים בהכשרה, שם קיבלו אותי בזרועות פתוחות, ועליתי ממרץ 1930 אני בארץ. וזה קיבוץ ג' מגליציה, שישב בתחילה בבת גלים, בחיפה, במחנה הקיבוצים הידוע, שלפנינו ישב שם קיבוץ מרחביה, הוא עלה משם למרחביה, וקיבוץ ג' הרומני, וקיבוץ השני שהתפלק מקיבוץ ג', שבן אהרון היה חבר בו, קראנו לו קיבוץ קולגה, היה מחנה קיבוצים של שלושה
רק להצטרף גם קיבוץ משמר זבולון, הכל באזור הזה של בת גלים. לאט לאט זה התפרק, קיבוץ ג' הרומני אחת עלה למעברות, ועדי חווארית, וגם השני. משמע מה היה גבעת חיים היום. ואנחנו עלינו, ישבנו 8 שנים בחיפה. ופה התחילה הפעילות הפוליטית שלי. רגע, לפני זה, יש לי שאלה בקשר למשפחה. המשפחה שלך, אתה באת מבית דתי, הרי רוב יהדות, אוקראינה, פולין, מזרח, כן, הייתה משפחה דתית, אבל לא הקרובים הראשונים. הסבא שלי היה רב בטרנופול, אדוק, וכל האחים של האבי היו אדוקים. אבי מת כשאני הייתי בן שנה, הוא היה סוחר נוסע. אז חטף דלקת ריאות, ובימים ההם לא היה טיפול, ומת בגיל צעיר. ואמא התיישרה איתנו. בתחילה הייתי עוד עם אח. היינו 3 אחים, אבל אחת בזמן המלחמה, במלחמת העולם הראשונה, המשפחה, האמא עם 3 ילדים, היו לה 3 בנים, כבר בלי בעל, 1914, ברחה, כמו כל היהודים מהאזור הזה, מהרוסים אל וינה, הבירה של אוסטריה. ושם ישבנו כפליטים, פליטי מלחמה, 4 שנים. היום הראשון שאמא רצתה להראות לנו עיר גדולה מאוד, קרה אסון, האח היותר גדול, הבכור, שהיה אז בן 10, הייתי בן 4, אז נהרג על ידי זוג של פרידות הונגריות, ככה קראו להם אז. זו הייתה קבלת פנים של העיר הגדולה, פליטי מלחמה מגליציה. וזאת המשפחה. הבנתי. פה בארץ אתה אומר, אתה עלית ארצה, והתחברת ישר למפלגת השומר הצעיר, כי עלית בתור. לא, המפלגה לא הייתה אז. אנחנו היינו קיבוץ שמטרתו הייתה להקים נקודה כפרית, שיתופית, השומר הצעיר. על פוליטיקה לא חשוב. בשנות ה-30 לא הייתה מפלגה. מי שפעל בשטח פוליטי זה היה הקיבוץ סוצי. מזכירות הקיבוץ סוצי, ההנהגה. זה מריארי, חזן, אליעזר פראי, אליעזר הכהן ועוד כאלה. אבל בתור מפלגה של השומר הצעיר רק קמה בשנות 40, בשנת 40 ומשהו. מפ"ם קמה ב-48-9. אבל בתקופה הזאת היו פה... הייתה פעילות פוליטית בשם הפעילים, למשל אני אגיד לך בדיוק מה, אני נסחפתי לפעילות פוליטית, לא מתוך רצון, מתוך מגמה להיות איש פוליטי. הייתי בקיבוץ עין המפרץ, אז כשהיינו בחיפה, הייתי בקור בענייני עבודה. וכל העבודה שלי היה להגיע למועצת פולי חיפה, ללשכת עבודה, ולדפוק על השולחן לקבל כמה ימי עבודה. וזאת הייתה תקופה של חוסר עבודה, סגירת עלייה. שנות ה-31-2 התחילה אז עלייה הבלתי לגלית של מכבייה. ואני עם הדפיקות האלה על השולחן הגעתי למסקנה שצריך לעשות משהו גם בשטח פוליטי. למה? כי אנחנו בתור קיבוץ השומר הצעיר, ויש לזה סיבה מיוחדת לעין המפרץ, היינו מקופחים מבחינת העבודה, היינו בתור האחרון לקבלת העבודה, פשוט קיפחו אותנו. זה היה שלטון של אבא חושי, מי שיודע את השלטון העריץ שלו.
המפה היא. לנו הייתה עוד סיבה נוספת לגבינו. היא בשנת 30-31 התארגנה בקיבוץ שלנו מחתרת קומוניסטית של הפרקציה. זו הייתה תופעה אצלנו בקיבוצי הגליציה, בקיבוצי השמרצה מגליציה. עין המפרץ, בנס ציונה, בקיבוץ של מרדכי אורן ז"ל, ועוד קיבוץ אחד שלא היה, לא זוכר כבר את שמו, היה קיבוץ ג' ד' משהו, לא של השומר הציר, רק של סתם חלוץ. זאת הייתה קבוצה של אנשים שהתיישבו מציונות בתחילת 1930. לא היה לנו מה לאכול, עבדנו בעבודות עירייה בת 15 גרוש ליום. הבנות עבדו בעבודות משק בית וכל מיני עבודות מזדמנות. אבל לא עזבו והלכו להם, אלא החליטו, בקיצור אני אומר את זה, החליטו להפוך את הקיבוץ לקיבוץ קומוניסטי. וארגנו מחתרת כזאת, אבל היא התגלתה מהר, כי נבלו תמונה, והיא התגלתה על ידי המשטרה הבריטית הבולשת. שם היה יהודי אחד שניהל את כל העסק, קליינמן שמו היה. בעיקר שמו, אחד הלילות שמו מצור עלינו והחרימו את הפרוטוקולים ומצאו שם הרבה ויכוחים אידיאולוגיים. אז התחילה התסיסה האידיאולוגית. כן מהפכת עולמית, לא מהפכה עולמית, כן ציונות, יש סיכוי לציונות או לחכות ישועה של המהפכה. ואז הייתה תקופה, מי שזוכר את שנות ה-30, תסיסה באירופה בכלל, מהפכנית, ובסין הייתה פעול, זו הייתה... איפה אתם עמדתם ב... אנחנו, אני נשארתי ציוני כמובן, הייתה קבוצה של בערך 30 איש, 18-20 איש, שהיו פעילים מבחינה זאת, והקיבוץ החליט להעמיד אותם במבחן. הם הכחישו, כמובן, אבל היו אז בחירות ב-31 לקונגרס ציוני. אז הייתה החלטה, מי שלא מצביע לקונגרס הציוני, אין לו מקום בקיבוץ. וזו הייתה נקודת המבחן. רבי, התקופה הזאת הייתה מאוד מאוד סוערת גם בשמאל, היות וגם בשמאל העולמי בכלל, באינטרנציונל הזאת, כן. מלחמת ספרד. אתה יודע, העיתון קומינטרן, העיתון בגרמנית, שהאינטרנציונל הקומוניסטי היה מוציא, בברלין או בפראג, אני כבר לא זוכר איפה, היינו מקבלים באופן קבוע. וקראנו כולנו את זה. והוויכוח היה גדול על המהפכה בסין, על סטלין, היא כבר התחילה אז, וסוציאליזם בארץ אחת, אפשרי או לא אפשרי, ואיך פתרון השאלה הלאומית, היה ויכוח גדול. מזה, זאת הייתה תקופה מאוד סוערת, עמדנו בקשרים, במגע עם מאיר יערי בעיקר, ואנחנו דרשנו ממנו שהוא יסכים, כי הוא לא הסכים להוציא את הקבוצה הזאת. מסיבות שונות. זה לא קסם לכם להצטרף? כן. הרומנטיקה המהפכנית? ש... כן, ואז זאת כן, יכול להיות שזה היה קוסם. אבל זו עובדה שבעקבות של ה-18 אלו 20 איש האלה, הלכו עוד אחר כך עוד איזה 15 איש נוספים. אבל אנחנו לא באנו ארצה בשביל להקים קיבוץ קומוניסטי, רק בשביל קיבוץ ציוני, שמטרתו גם להקים כפר שיתופי, להתערות במולדת החדשה, המתחדשת, וכן הלאה וכן הלאה. וככה הרקע היה
ער מאוד, פוליטי מאוד, רעיוני מאוד, ובאותה תקופה אני הייתי גם עוסק בדברים של עניינים דיומה, לחם, פרנסה, וראיתי את ההתנהגות של מפאי כלפינו, בעיקר על רקע התסיסה הפוליטית אצלנו. אז החלטתי, נסחפתי לפעילות הזאת, ואנחנו התארגנו כסיעה, סיעת השומר הצעיר בחיפה, סיעה במועצת פועלי חיפה. למה סיעה? כי מלבדנו היה גם עוד קיבוץ ג', החלק של הקיבוץ הארצי, לא של יצחק בן רון, ואחר כך היה משמר זבולון, שהיום זה כבר מסרק, ובמספר שנים אחר כך הסתרר גם קיבוץ שמיר. וככה התחילה הפעילות הפוליטית של השומר הצעיר. לא מפלגה, סיעה, סיעת חיפה. ואני רצה הגורל, קיבלתי מינוי מהקיבוץ הארצי, מהוועד הפועל של הקיבוץ הארצי, להיות רכז הסיעה הזאת, לאחר שאנשי קיבוץ ג' הרומני עברו להתיישבות בעמק חיפה. היו ב-32 בחירות למועצת פועלי חיפה, נבחרו שני נציגים של הסיעה שלנו, וקודם היו חברים של מעברות, אחרי שהם עזבו, זה עבר אלינו. אחד היה משומר הצעיר, מהקיבוץ שלנו, ועוד אחת מכפר מסריק. אחר כך החבר הזה עזב, נסע לשליחות, אני קיבלתי את התפקיד שלו, והייתי לנציג השומר הצעיר במועצת פועלי חיפה. והייתי בערך 10 שנים, כי לא היו בחירות, בין 32 ו-42 לא היו בחירות. שלטון מפאי כזה. אמרת גם שסיפרת לי קודם שהיית גם שליח בבולגריה. הייתי בבולגריה וביליטה, זה היה באמצע. ב-35 עד 37, וחזרתי. אני הייתי בסיעה. מ-32 עד ראשית 35 החליף אותי חבר משמר זבולון, אחר כך חבר שלנו מרדכי צוקרמן וארונצ'יק כהן משער מקים ידוע. וכשחזרתי מחוץ לארץ אנחנו עלינו על הקרקע ב-38. לשם מה נשלחת לחוץ לארץ? בשביל מה זה? אני נשלחתי מטעם הקיבוץ הצבאי, מטעם הסתדרות העובדים, לפעילות בנוער, בתנועה שלנו, ובמרכז החלוץ בליטה. התחלתי בליטה. אחרי שלא חידשו לי בליטה את הוויזה, אחרי שנה וחצי, העבירו אותי לבולגריה. ושם המשכתי. עוד שנה בערך. וזו פרשה נפרדת, זה סיפור גדול. אבל מה התקרה? עזוב, היו שליחי הקיבוץ הצעיר לפעילות בתנועת הנוער. תנועת הנוער, לחנך לעלייה לארץ ישראל, פשוט. במסגרת השומר הצעיר? מסגרת השומר הצעיר, מסגרת החלוץ, מרכז החלוץ, כי קיבוצי ההכשרה, כולם היו מאוגדים במסגרת החלוץ. היו גם תנועות אחרות. שם. הייתה תחרות עם התנועות האחרות? ודאי, ודאי, ויחסים לא טובים בדרך כלל. איזה עוד תנועות היו? הייתה תנועה של הקיבוץ המחת, שהשתייכו רעיונית, וגם ארגונית, לקיבוץ המחת, והיו שליחים של הקיבוץ המחת. הייתה גורדוניה, היו רוויזיוניסטים, אבל הם לא היו במרכז החלוץ. הם לא התחנכו לעלייה לישראל ולהתיישבות קיבוצית. אבל הייתה גורדוניה, הייתה התנועות של הקיבוץ המאוחד, ואחר כך קמו עוד של נוער ציוני. השומר הצעיר הייתה התנועה הכי חזקה באירופה עד מלחמת העולם השנייה. עכשיו,
חזרת מהשליחות לארץ, עכשיו למועצת פולי חיפה. ב-42 היו לנו בחירות, יותר נכון, בדצמבר 41, ואני ריכזתי את הבחירות, וזה, קראנו לזה רשימת שומרי הצבא ובלתי מפלגתיים. ואז אתם... אז זה יהיה ציון חשוב. אז הגענו, הצלחנו בבחירות להשיג 22% מול השלטון העריץ של אבו חושי. אז אחוז כזה לא השיג השומר צבא ולא מפם ואחר כך בשום הזדמנות אחרת. אבל היה לכם, אז אתם התחברתם לבן ברית עירוני. זה יותר מאוחר, ב-30 ו... ב-41. כן, כן, אז ב-41 התחילה הליגה הסוציאליסטית. יותר קרוב, זה התחיל בערך ב-38-9, אני, יש לי חלק בזה. ואז היה הנס רובין מתל אביב, ופה באזור חיפה היה מנחם הלהולץ, אני זוכר, ושני בנים של, שני דודים של מטס שור, יעקב שור מחיפה, ואחיו של, אחר כך היו מנהלים גדולים באסטר אלבונה. אלה, איתם הלכנו אחר כך. אנחנו ארגנו אותם, עזרנו להתארגן, זו הייתה התארגנות די ספונטנית. הרבה חברי שומר צעיר לשעבר, אבל גם כל מיני אנשים בלתי מפלגתיים שהצטרפו. זה התחיל בנהריה, זה אחר כך בקריות. והרשימה הזאת הייתה נקראת עוד לא מליגה סוציאליסטית, רק בלתי מפלגתיים. השומר צעיר ובלתי מפלגתיים. יש רשימה שמאותה התקופה, עם שמות שאני היום, יש שם סטודנטים מהטכניון וכמה חברים שהיו שמאלנים מאוד, אחר כך הם עברו למפלגה הקומוניסטית אחרי הבחירות. ומה עסקתם באותה תקופה? אתה אומר שאתה היית במועצת פועלי חיפה. במה עסקתם באותה תקופה? אני לא הייתי, אני עבדתי. עבדת במועצת. זה הכל נעשה אחרי העבודה. ברור. ברגל הלכנו להדר הכרמל. לישיבת שם במועצה, כל הקיבוץ היה מתיישב שם ותופס ומפריעים למפאיניקים ושם היו, הוא היה מתייחס לצוציקים, כך היה קורה לנו, כי היינו צעירים, בני 20 וזהו, אבל לא עזר לנו, עזר להם, אנחנו התארגנו והתבססנו בחיפה וקיבוץ עין המפרץ כבש עמדות בעבודה, באגודות מקצועיות. הפעילות המקצועית של השומר הצעיר התגבשה במסגרת שלנו, בניסיונות הפעילות במציאות של סיעת חיפה. ועל זה לא פעם קיבלנו תשבחות מצד המנהיגות שלנו. אבל חיפה הייתה עיר מעורבת. הייתה עיר מעורבת, נכון, ועסקנו הרבה בפעילות בקרב הערבים. עבדנו במקומות עבודה מעורבים, למשל בנמל חיפה. גם אני עבדתי בנמל חיפה, קודם כל בבניין נמל חיפה, ואחר כך בהמסת פרי וכן הלאה, יחד עם ערבים. ואנחנו דגלנו בארגון משותף, זאת הייתה תורה שלנו, של סיעת חיפה והקיבוץ הארצי, לארגן את הפועלים הערבים, ארגון משותף עם הפועלים הערבים. ועשינו את זאת כמה שיכולנו רק, לא הצלחנו הרבה, כי הייתה התנגדות עזה מאוד מצד מועצת פועלי חיפה. כי אבו חושי נטל את הערבים לידו. את כל האפוטרופסות והתנגד שמישהו כמונו ייכנס בכלל לתחום הזה. וזאת הייתה פעילות פוליטית רק מוקדמת לפני מפ"ם. באמת הניסיון הראשון שלי, ההתנסות הראשונה הייתה במסגרת של שומר הצעיר, בלתי מפלגתיים, הליגה הסוציאליסטית,
איגוד מקצועי בחיפה, במסגרת של מועצת פה לחיפה, עד שבסוף עברנו כולנו להתיישבות פה במקום הזה. הקיבוץ עבר, עלה ב-38, מה עכשיו בבקשה? 52. הוא צריך להזדרז. זהו, אז נטשנו איזה זמן, היינו, אתה מדבר ארגון משותף, עבדו חברים שלנו, ארגון משותף עם ערבים, עבדו חברים שלנו ברכבת, ברכבת עבדו המוני ערבים וכמה עשרות יהודים, בתוכם גם מספר, זה 3-4 חברים שלנו. אנחנו הצלחנו לארגן את כל הציבור הזה, אותם מספר חברים, אפרים קרישה היה, יצחק קייץ, חברים שלנו, הצליחו לארגן את ה... להקים תא של פועלי רכבת בבתי מלאכה של, של הרכבת, עליית שדה תעופה היום של חיפה. וזה היה מעשה גדול, ומאוד מאוד השלבחנו בזה. לוי, המאבקים האלה והפעילות הזאת, אתם גם הקמתם קיבוצים, וגם היה לה, מצאתם גם בן ברית שיהיה סיבה ממפאי, לא בעיר, כבר דיברנו על זה, כן. שמאלה ממפאי, גם בהתיישבות, גם בעיר, את ארדות העבודה, וב-48 מקימים כן. את מפם, איפה אתה פה כן, משתלב? השידוך הזה של עם ארדות העבודה התפתח קודם כל בעקבות הפילוג במפאי, שסיעה ב' התפלגה קודם בתל אביב, אחר כך ארצית, ואז הם התחילו יותר לראות, לפגוש אותנו, להתיישר איתנו, להתייעץ, לא, או יותר נכון, לתאם פעולות, גם במועצות פועלים, עד שבסוף שטח הפשיל לאיכות, כולל בין שתי התנועות האלה. הייתה אחדות מלאה בין, בהשקפות עולם. הם, צריך לזכור שהקיבוץ המאוחד דגל במרקסיזם, אחר כך פחות, אבל הוא דגל, הוא דיבר על קומונה כללית בארץ ישראל. טבנקין היה יותר קומוניסט כן, בהחלט, הוא ראה את עצמו יותר. אומנם אחר כך קצת נתשתש הדבר הזה, והכריע גם, אם אתה זוכר, הייתה בן גוריון קראת ברית עם הרוויזיוניסטים, עם ז'בוטינסקי, כן, על הסכם עבודה אז עם ז'בוטינסקי. על מה? על מה? על פחות שביתות וכן הלאה וכן הלאה, תיאום. זה ידוע בשם הסכם בן גוריון ז'בוטינסקי. עצם העובדה שקראת, זה היה התחיל ב-36 כבר. זה קרה, אני חושב שזה היה ב-36 או ב-35. וזה נתקע בהתנגדות עזה, לא רק של השומר הצעיר, אלא גם אותו חלק השמאלי יותר במפאי, שנתפלק וקרא את עצמו סיעה ב'. וזה התפתח על רקע זה, קרבה של יחסים בין הקיבוץ הצעיר ובין הקיבוץ המאוחד, התהדקה והתקרבה להשקפת עולם פוליטית כמעט אחידה. עד כדי כך שפה בא גורם נוסף, מלחמת העצמאות, שהפלמ"ח היה שותף בקיבוץ וקיבוץ המאוחד, אז שוב התהדקו הקשרים, והבשיל התהליך של
ייחוד פוליטי בין אחדות העבודה ובין מפלגת השומר הצעיר. אתה אני הייתי ב-48 בוועידת היסוד של הקיבוץ של המפלגה המאוחדת הזאת. אני רק לא זוכר אם זה 48 או 49. לא, זה היה 48. 48, 49 היו הבחירות הראשונות. 23 לראשון, 48 הייתה. ינואר, כן, נכון. אם אינני טועה, זה היה בחיפה. נכון. זהו, ואני ישבתי והצבעתי והכל. לקחתי חלק בהקמת... מה הייתה התפקיד שלך הייצוגי, הרשמי? באותם הימים לא, כי הייתי בתוך פעילות בקיבוץ. בקיבוץ. אתה בפלמ"ח? לא, אני הייתי בבריגדה. זה רציתי לשאול אותך, אתה היית בבריגדה... יחד בפלוגה 2, פלוגה א', גדוד ראשון, אחרי שהבריגדה קמה. בצבא הבריטי זו הייתה פלוגה 2 של הבאפס. אחר כשקמה הבריגדה ב-44 במצרים, אז קמו הגדודים, אז אני הייתי חבר, חייל, לא חבר, חייל בפלוגה א', גדוד א', בריגדה העברית. ואחר כך לך... הייתי 4.5 שנים. אז חזרתי לפני מלחמת העצמאות. חזרתי ב-46 ומחצית... הבריגדה השתחררו ב-45-6. אני באתי כי שנה, עוד בערך שנה פעלתי בשם הבריגדה בארגון ההפלה לארץ ישראל. באיטליה, בגרמניה. נשארתי שעה עוד שנה בערך אחרי גמר המלחמה. טוב, אנחנו בוא נחזור... אבל זה קטע אחר לגמרי. קטע אחר. בוא, הוקמה מפ"ם. הוקמה מפ"ם, ב-49 היו בחירות לאספה, איך זה נקרא? אספה לא מחוקקת. המכוננת, כן. והמפלגה המאוחדת השיגה הישג גדול, 20 וכמה צעירים. רק היו בחירות. בבחירות השתתפתי, בבחירות 51 כבר לאספה המכוננת הזאת הפכה לכנסת ראשונה, גם כן השתתפתי, ובאופן, בינתיים עשיתי תפקידים שונים בקיבוץ. מה היית במפה? בקיבוץ. בקיבוץ ובמפה? בקיבוץ, הייתי מזכיר קודם כל מיד אחרי שחזרתי מהצבא. אחר כך הייתי מזכיר גם בזמן עלייה לקרקע 38, עוד קודם לכן. כן, קודם לכן. וגזבר, בשנת 50, גזבר. ככה שזה, אבל השתחררתי לפעילות בבחירות. הגזברות ערכה עד 54. וב-54 נכנסתי לעבודה איפה זה היה, אני לא זוכר בדיוק. הספקתי לעבוד איזה שנה בחקלאות, והתחילה אז הפעילות הגדולה הזאת, הפנימית, התסיסה הפנימית, לקראת הקרע בין אחדות עבודה ו... ובין מפ"ם. אבל רגע, תרשה לי לעשות הפסקה. בבקשה. היית מאוד פעיל במועצת פועלי חיפה. היית מאוד פעיל ומאוד מחובר למועצה הזאת. איפה תופס אותך ב-52 כמדומני, אם אני זוכר, או 53, מרד הימאים ושבירת המרד על ידי... כן, נכון. אני כבר לא הייתי אז פעיל במועצת פועלי חיפה, מישהו אחר, כי אני הייתי כולי קודש לקיבוץ אותם השנים, אבל המרד הזה תפס אותי, כי הייתי ער ופעיל בסניף של מפ"ם בחיפה. זה הסניף מאורגן גדול,
ואני זוכר את השביתה הזאת, עמדתי, אנחנו הרגענו פה את כל הקיבוצים, קיבוצי השומר הצעיר בחיפה, ולא רק של השומר הצעיר בחיפה, בסביבה, והפגענו בשערי הנמל, גם בזמן שראינו את כל הפעילות של המשטרה, עם את זרנוקי המים, ושלמעלה הימיים מתגוננים, ואיך שהשוטרים מטפסים על חבלים למעלה וזורקים אותם לים. כל זה ראינו והפגענו בחוץ, מחוץ לשערי נמל, יותר מזה אי אפשר היה לעשות, כי הייתה שמירה בלתי רגילה ותקיפה וברוטלית נגד כל ניסיון של התפרצות פנימה, כל הפגנה כלשהי בכלל. מי היה אחראי עבור הדבר הזה? מי ארגן את המרד ימאים? לא, מי שארגן את המרד אנחנו יודעים. אתם יודעים, נמרוד אשר. מי שעשה את זה, זה היה מפקד המשטרה בנמל חיפה, שבמקרה היה אחת הסמלים בבריגדה בפלוגה שלי. וכשהשתחרר מהבריגדה, קיבל את המשרה של מפקד משטרה בנמל חיפה. כמובן שזה המנהיג על של כל העניין הזה נגד הימאים היה אבא חושי ואלמוג, אלמוגי, סליחה, מה שמו? אלמוגי. אלמוגי. עושה דברו למעשה. עושה דברו של אבא חושי, הוא היה מפקד פלוגות הפועל. תלוות הפועל במרכאות. שמרי נשפר דם. נשפר דם, זה בדיוק מה שהם עשו. בכוונה תחילה. לדכא בכל הכוח, כי פחדו שזה יתפשט לא רק בים, אלא גם ביבשה, כל המרד הזה. והייתה, כן, זה השאיר עלינו, הייתה חוויה קשה ביותר. חוויה קשה. מי שאני עד היום לא... לא יכול לשכוח את המראה הזה, איך שטיפסו על החבלים וזרקו את החבר'ה למטה. עכשיו, לפני הפילוג עם הקיבוץ המאוחד שסיפרת עליו, הייתה עוד טראומה במפ"ם, וזה הפילוג עם סנה. נכון, זה כבר בשנות 53, זה היה בד בבד. יחד הכל, זה לא היה בנפרד. והאחדות העבודה לחצה על פילוג על רקע גם של משפט אורן, אם אתה זוכר, והמסר הזה בפראג, כל הרדיפות שהיו אז בשטר זה, והניגוד החריף כל פעם יותר ויותר, והם דרשו, אנחנו מה היה רקע הפילוג העיקרי, רקע הקרע הזה? אנחנו דרשנו שיווי זכויות לפועלים ערבים, כן, ולקבלת אתה... חברים ערבים למפלגה. וזה היה הקש ששבר את גף הגמל. בפילוג בין עדות עבודה, בין קיבוץ המחד ובין השומר הצעיר, קיבוץ המחד והשומר הצעיר. נכון. הרחיף עוד יותר על רקע המשפט של אורן. הוויכוח היה כבר יותר רחב, אידיאולוגי. אז רשימו אותנו כבר שאנחנו נוטים יותר להצדיק את ברית המועצות, את המשטר בברית המועצות, למרות שזה לא היה כל כך נכון. אבל הגזימו במידה רבה, כשיש קרע ויש ויכוחים, אז מקבל גם ממדים רחבים יותר, מאבדים את השליטה. והגיע המועד שב-54 חל הפילוג, הוועידה של פילוג, והמבחן הראשון בין שני הפלגים האלה היה בבחירות, ביחסים בין שני ערבים היה בבחירות ב-55. אז פעם ראשונה הופענו מחדש כמפלגה עצמאית,
לא מאוחדת, אבל השם נשאר אצלנו, כן, היינו הרוב בגוף הגדול הזה. והם הופיעו בשם סיאבט, שם ארדות עבודה, שם ארדות עבודה. אבל רגע... ובתוצאה של הבחירות האלה הייתה תשעה צירים לשומר הצעיר, קיבוץ ארצי, מפעם המקורית, ועשרה ארדות עבודה. אבל ב-59 זה השתווה כבר, גם להם תשעה או שמונה אפילו פחות. אני ניהלתי את בחירות ב-55 ברמת גן והסביבה. זה הייתה גבעתיים שייכת אז לגוש הזה, ואור יהודה שקמה אז ממעברה. אבל לוי, כן. רגע. מה שאתה אמרת קודם, שהבסיס היה בסיס התקרבות. אז גם בקיבוץ המאוחד, גם בקיבוץ הארצי, התמונה של שמש העמים המסופם בסדר, הייתה גם... תלויה, ובהחלט כן, לא היה כן. רחוק מהדבר. נכון, אבל... כלומר... אבל על רקע משפט פראג, חלה החרפה, נכון. הם נסוגו, אנחנו המשכנו לחפש הצדקה כלשהי, וגם כן התרחקנו מבחינה מסוימת, וכך זה יראה שאנחנו חזרנו אל עצמנו והם חזרו לעצמם. הבנתי, עכשיו זה ברור יותר. עכשיו תגיד לי עוד דבר, יש לי עוד איזושהי שאלה שאני שואל. אתה היית פעיל גם בקיבוץ, אני מבין, כן, גם בצד המשקי וגם בצד הרעי. הייתי שלוש פעמים גזבר, זה אומר לכם משהו? כן, ודאי. וזהו, ובענפים. יש לי שאלה שמנקרת אותי. למה בשנות ה-50, למה אנחנו, הקיבוצניקים, היינו צריכים להיות פטרונים של מפ"ם העירונית? כל מרכזי הסניפים, כל נציגי הוועד הפועל של ההסתדרות, כולם היו קיבוצניקים. עכשיו, פה אתה נוגע נקודה שבה אני לקחתי חלק בפתרונה, כן? כאיש מרכז המפלגה, איש שריכז את מחלקת הארגון של המפלגה בשנות 60, 61, 62, עד 64, אז ארבע שנים. וזה לא היה, זה חמש שנים אחרי הפילוק בתוך מפ"ם המאוחדת. הסניפים היו די הרוסים. התפלגו אנשים עירוניים, חלק גדול הלך, היו פה לציון שמאל, הלך עם ארדות עבודה, לא איתנו, אם אתה זוכר. כן, ודאי. העירונים שהלכו איתנו היו זקוקים לעזרה, לא יכלו בשום פנים ואופן להרים את המסע, להקים סניפים, לארגן סניפים. ומתוך כך, מתוך מצוקה הזאת, היינו מוכרחים לגייס חברים מתוך הקיבוצים שהיו פעילים במפלגה המאוחדת במידה רבה, או בקיבוצים, או בכלל היה להם ניסיון רעיוני, פוליטי וארגוני, לעזור לארגן את הסניפים העירוניים. אנחנו היינו מוכרחים להקים מחדש את כל המפלגה, את הסניפים בערים. הסניפים בקיבוצים, בתור קיבוצים, היו קיימים, ודווקא חזקים היו, ופעילים מאוד, ותוססים מאוד. הייתה תקופה מאוד מבחינה רעיונית פוריה. ומחלקת הארגון של המפלגה הייתה ממונה על זה לגייס פעילים מהקיבוץ הארצי לעזרה. היו פעילים בודדים בכל סניף, פה אחת או שניים או שלושה מקסימום, אבל הפעילות התבססה על כוח מקומי. נציגים במוסדות, נציגים באיגוד מקצועי, בעיר, בעירייה, והייתה פעילות משותפת. אני למשל עבדתי
בחיפה הרבה. אחר כך ברמת גן, בתל אביב. הופעתי במקומות עבודה, בהרצאות. לא הרגשתי את עצמי כמין פטרון, אלא כשותף ממש. אז היו יחסים כאלה. יכול להיות שבמרוצת הזמן, במרוצת השנים, אלה קצת התעייפו, וגם אלה קצת התעייפו, והיה נראה כאילו שיש כמה פטרונים שעוסקים בכל העסק הזה. ופה מתחבר עצם הפעילות שלי בשנות 60 ו-64 במרכז מפלגה, בתור רכז מחלקת ארגון. זאת הייתה מחלקה שהייתה ממונה על כל הסניפים, על הקמת הסניפים. היא חלשה על הסניפים, על תקציב לסניפים, על ארגון פעילויות ארציות ועזרה לארגן כל מיני פעילויות מקצועיות שהמובילים היו אנשי האיגוד מקצועיים, אבל המחלקה הארגונית שאני הייתי אחראי לה כמובן עזרה וניהלה את זה מבחינה ארגונית. והיו כמה פעולות גדולות מאוד באותה תקופה. למשל, הייתה הפגנה של מחוסרי עבודה, זה ב-61 היה חוסר עבודה, היה מיתון חזק. מי היה אז... מזכיר ההסתדרות, נבון. לא, כן, אבל זה לפני זה. היה אחראי בזה שאחר כך ישב בבית סוהר. אהרונצ'י כהן. לא, לא משלנו, ממפאי. ידלין, נו בטח, ידלין. הוא הופיע ב... אנחנו ארגנו הפגנה של מובטלים. והייתה אספה ענקית, אולי 1,000 איש אז בימים ההם, זה משהו גרנדיוזי. אספת הים, איפה שהיום כיכר האופרה, נדמה לי. אז הוא בא להתווכח איתנו. איש האיגוד המקצועי, המנהל של המחלקה המקצועית, היה נפתלי בן משה באותם הימים. איש עירוני, מתל אביב, מוצאו היה מכפר סבא. ואני בתור איש הארגון, מחלקת הארגון, עבדנו יחד והצלחנו באספה הזאת. מבחינה פוליטית-מדינית. אז המפלגה במפ"ם, בשנים האלה, לפי הרושם הכללי החיצוני, לפי גם הדעות של האנשים באותם השנים, היא הייתה במצב של פריחה, ממש פריחה. סניפים עבדו יפה, היו פעילים, לא היה מקום שלא היה סניף פעיל. החל מקריית שמונה וגמור ב... אילת. ואתם הבאתם, מפ"ם הייתה פוזיציה מאוד לוחמת. לוחמת מאוד, והתוצאה בבחירות, אנחנו שמרנו על 9 מנדטים ב-59, אחר כך היה ב-61, היו הבחירות בגלל פרשת לבון, מוקדמות, שנתיים אחרי זה, ניהלנו פעילות ענקית בסביב הפרשה הזאת, תחת שם דבר אליי אמת. למה השם הזה? מפני שלא דיברו אמת אז, בכל הקהל. אבל לא עברנו יותר מ-9, אבל 9 היה הישג גדול. לא, אבל צעדתם בבחירות, או בבחירות הבאות, בשביל מה אתם צריכים ללכת למערך עם מפלגת העבוד? אתה עושה בסדר, אתה עובר ל... לתקופה כבר של מאבק פנימי בתוך המפלגה. אז אני אסיים את הפרק הראשון. 61 בחירות של הפרשה, והיו לנו 9 מנדטים. ניהלנו פעולה מאוד מאומצת ומאוד מרשימה, בתחת שם דבר על האמת. הובילו את הפעילות הזאת הצעירים, חטיבה צעירה של המפלגה, שבראשותו של פיסקה פירסטנברג, אם אתם יודעים מי הוא,
והצלחנו לגייס אמנים, שחקנים, סופרים. בראשם היה אורי זוהר, גילה אלמגור, מה שמו זה שהוא שחק איתה? טופול. לא, טופול דווקא לא, רק איינשטיין. כל אלה עשו פעולה יומיומית במערכה הזאת הגדולה, דבר אל האמת, לפני בחירות 61. והצלחנו בה, הצלחנו בה, כל מיני מבחינה כללית וציבורית, ההט הענק הזה שהיה לנו אז. מבחינה הזאת היה רושם שמפ"ם באמת באותה תקופה הייתה ערה מאוד, פעילה מאוד, ואולי התקופה הכי טובה שהייתה. כי ב-65 היו הבחירות האחרונות עצמאיות של המפלגה. אני הייתי אז כבר לא במרכז, אבל ריכזתי את הבחירות בחיפה. אלה היו בחירות אחרונות של מפ"ם עצמאית. אז ירדנו במנדט אחד. בתוצאה מזה התחילה תסיסה למה לא ללכת יחד. אנחנו לא מתקדמים, אפילו הפסדנו מנדט אחד. תאר לך, היום אילו היינו משיגים 8 מנדטים, אז התחילה התסיסה של פעילות לקראת מערך עם מפאי. אני, עבדכם, הייתי מהיום הראשון נגד. הייתי מתנגד תקיף, וריכזנו סביבנו. למה? רצינו להמשיך במפאי עצמאית. אבל למה? כל השנים נאבקנו נגד מפאי. נאבקנו, וצבלנו, ואכלנו מרורים. מה לא? קופחנו. העירונים קופחו, לא קודמו בשום מקום, בשום מוסד. למה ללכת יחד? וזאת הייתה תקופה טובה. אבל היה זרם נגדי, שגם מבחינה אידיאולוגית, הם המשיכו את הקף הזה של משפט פראג, שהתיישו מהשמאל הזה, מכל זה שעוללו לנו. אולי? ועשו תפנית ימינה, והצליחו להשפיע במידה רבה. מי זה הלך במפלגה לכיוון הזה? בתחילה מאיר יערי היה נגד, אבל אחר כך הוא התיישר עם חזן. בעיקר היו... חזן היה זה שמשך לכיוון המערב. בכיוון זה הרבה יותר מאשר מאיר יערי. והיה למעשה, אני יכול באופן אישי, זה הכל מידע אישי, נכנע יותר נכון. היו לה כל מיני סייגים, אבל אחר כך מההסתייגויות לא נשאר שום דבר. היה אליעזר כהן שלחץ, אליעזר הכהן, היה אפרים ריינה בגן שמואל, שהוא אחר כך היה מנהל בנק פועלים. הוא אגב נשאר מקסיס עד היום. לא מזמן שמעתי אותו בטלוויזיה. היום הוא בא לעסק פרטי כנראה. והיות, העיקר, הרוב, קוברפטן היה נגד. שהיה יציב נגד. הוא היה נגד. טוב, זו הייתה קבוצה גדולה. על בסיס זה הוא התפטר מהכנסת. נכון, אבל היו, גם אלה שהתנגדו למערך, התפלגו ביניהם, בתוכם. חלק הלך החוצה, עזבו את מפ"ם, והחלק הגדול נשאר בשביל להילחם מבפנים. החלק הזה שיצא החוצה, הלכו למוקד, הלכו יחד עם אז קובה ריפטין, לאיזה פראי, רן כהן, שהיום הוא חבר כנסת. אז אני עם קבוצה גדולה, חוק די גדול,
של פעילים, שאגב, מקיבוץ, בעיקר מקיבוצים, גם מהעיר. שרגע וייסקופ היה פעיל בזה, לזר משובל שהיה פעיל בשטר זה. ועוד רבים, היינו בערך 34-36%, פעם התקרבנו ליותר. והעיקר שהייתה פעילות פנימית, תוססת, מאבקים בלתי פוסקים. יש לי פה צילום של... לא, לא, לא. סליחה, סליחה. אחר תצלם את הצילומים. זה הפריע? לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. את הקטע הזה תמחקו. אנחנו נצלם את הצילומים. כן. זה ועדה, יש שם ועידת הפילוג. כן. לא ועידת הפילוג, רק הפילוג הפנימי. מה השעה בערך? אני מוכרח לדעת. השעה 2:20. טוב, עוד... ב-3 לגמור, כי יש לי הכנות לעשות. טוב. אז תרכז בבקשה. אז בואו אנחנו נתקדם רגע. אז איפה גמרנו? אני... בואו... על ה... הצטרפות למערך, והתנגדת לקטע הזה, אבל ישרו קו כולם עם חזן למעשה. לא, המתנגדים ישרו מתנגדים עד הסוף, עד שב-85 נדמה לי, הוועידה של מפ"ם החליטה להיפרד. אבל זה מאוחר יותר. זה בערך, זה, כן, זה 20 שנה או 19 שנה שחיסלה את מפ"ם עצמאית. היא הפסיקה להיות פעילה, לא היה מורגש שום פעילות לא הייתה ניכרת. ברחוב, על כל פנים. לוי, יש לי שאלה אליך. באותה תקופה הייתה מאבקי עובדים אדירים בארץ. מפ"ם בשלטון, שר שלך, שהיה חניך שלך, שם טוב. כן. חותם על צווי ריתוק לעובדים. כן. מה? זאת דרך... אני בתור... שם טוב היה בתחילה מתנגד. אני יכול לגלות את זה תוך ידע אישי, אבל הוא מהר התיישר עם הקו הגנרלי. אנחנו קראנו לזה קו גנרלי אלה. אני לא, למה זה קרה? זאת התוצאה של המערך, של פשוט הלכנו לאיבוד בתוך המערך, לא יכולנו להתנגד לרוב. הייתה חובת משמעת. יכולנו, היו לנו כמה, איך קראו לזה, חופש הופעה בכמה עניינים חשובים פחות או חשובים יותר. אבל כללית הייתה חובת משמעת להחלטות הרוב. אז אי אפשר להשים אותם, אפשר רק להשים את עצם העובדה שמפ"ם הלכה יחד במערך עם מפאי באותם הימים. מפאי התפלגה, אז הפכה להיות מפלגת עבודה, רפי מפלגת עבודה. גם מפ"ם, למעשה מפ"ם, פרט למספר שנים של פריחה שאמרת, היא לעולם לא הייתה עצמאית, לא הלכה לבד אף פעם. למה? אחרי שהיא נכנסה למערך, רוב השנים. מתחילת שנות ה-30. מתחילת שנות ה-30. כן. חיפשה תמיד בן ברית. ברור. בן ברית זה לא נקרא שלא היינו עצמאים. אתה יכול לשאול שאלה אם אלה שאתה קורא להם בני ברית ירגישו את עצמם עצמאים. אני אומר כן. הם היו שותפים מלאים. המפלגה בתור שכזאת הייתה עצמאית. הרעיון של הקיבוץ הארצי היה לא להסתפק ביישוב כפרי זה או אחר בפריחה של התנועה הקיבוצית. אנחנו רצינו להנחיל את הערכים שלנו, הרעיוניים, האידיאולוגיים, לכלל ציבור הפועלים ולהגיע
לעמדת שליטה. אז איך עושים את זה? על ידי פעילות בתוך הערים, לא בתוך התנועה הקיבוצית, בלבד. מכאן שקמנו הסניפים האלה של הליגה הסוציאליסטית, מקודם אוהדים. אי אפשר להגיד שזה לא הייתה עצמית אף פעם. בני ברית האלה לא גרעו שום דבר ולא מנעו מאיתנו כל עצמאות. להפך, אנחנו היינו פעילים יותר, אולי מבחינת האפשרויות יותר, אובייקטיביות יותר, או הכוח האנושי הגדול יותר, שמעת לרשותנו. ועכשיו יש לי שאלה אחרת אליך, בסדר. איך היום, אנחנו מפ"ם, כן, נכנסה למרץ, שותפות שהיא... עדיין לא מגובשת. לא שהיא לא מגובשת, היא כבר מגובשת, מפ"ם איננה. כן, היא איכות. מה דעתך על השותפות הזאת? אני רוצה להגיד לך, האיכות בין מפ"ם ובין רץ לא באה מתוך מצוקה או כורח שמישהו הכריח אותם, אלא מתוך הכרעה עצמית, בחירה עצמית. למה? השתנו התנאים. מפ"ם נחלשה, יצאה מהמערך נחלשת. היא יצאה עם 3 מנדטים, אם אתה זוכר. במקום 9 שהיו לה, כשהייתה מפלגה עצמאית. סניפים התפוררו. לא היה שום כושר, שום דבר שיפתה את האנשים להיות פעילים בתוך הסניפים. הכל נחתך ברמות העליונות של המערך. היו מוסדות של מפ"ם, אני הייתי בעצמי חבר ועדה מדינית מרכז, גם בזמן שהיה מערך, אבל כל הדיונים האלה היו דיונים תיאורטיים, לא יותר מזה. שההכרעות, תמיד ההכרעה הייתה שאי אפשר להצביע, כי אנחנו צריכים לתאם את זה עם המערך, עם החלק השני. אתה מבין? אז אם ככה, מפ"ם לא חזרה אל עצמה מאז למעשה בכלל. וחיפשנו שותפים חדשים. אז כמובן שרצינו יותר את רץ מאשר את המערך הקודם. זה ברור. ומתוך התפתחות העניינים, שאני כבר רחוק הייתי ממנה, אז אני מבין שלא הייתה ברירה אלא להגיע לאיכות מלא רשמי, שלא יהיו האלה האינסטנציות הנפרדות. אתה הזכרת מתחים שאי אפשר היה להחליט, אני מבין שגם בתוך מפ"ם הייתה שם בעיה של פרסונלית מאוד חזקה להחלטות. זאת אומרת, היה קו הנוקשה יותר של חזן, הביטחוניסטי יותר. לא, זה בעיות יותר כלליות אולי, אבל פנימה קיבלנו החלטות, פנימה קיבלנו, רק לגבי למשל מדיניות חוץ או מדיניות פנים בכנסת או בהסתדרות, היינו כפולים על ידי המערך. אז זה לא בדיוק אותו דבר. נכון, אבל הייתה בעיה במפ"ם. היה בעיה, כן. למשל להחלטה על נושא השטחים. הייתה שם בעיה רצינית מאוד. נושא השטחים זה כבר, אתה מתכוון אם להחזיר או לא להחזיר. חזן שנקט קו מאוד מאוד ביטחוניסטי לעומת יערי ש... כן, תראה, נכון, היה ויכוח על עניין זה, והיה קרע בעניין זה. אני זוכר את זה טוב. בין חזון ויערי היה לא אותה דעה אחידה כמו שבשעתו. אבל זה לא הגיע לקרע גלוי, זה ויכוחים, ויכוחים, אבל תמיד הרוב הכריע. אתה, במי תמכת? אני
סליחה, קשה. כן, לוי, איזה עמדה אתה נקטת בין חזן ובין יערי? הרי אתה היית אני הייתי עוד חבר במוסדות עד 85 בערך, אני חושב. בעיית השטחים, בנקודה הזאת, אני יותר תמכתי במאיר יערי. וחזן ראה בי כאיש של מאיר יערי. ומסיבה הזאת, גם כמתנגד למערך, אבל היה בסטיגמה במידה מסוימת. אני רוצה פה לציין עובדה שצריך היה להחליף מזכיר ארגוני במפלגה. זה היה באיזה שנים, בשנות ה-70 משהו. בשנות ה-70, כן. אז הייתה מועמדות גם שלי. טוב, אני לא ידעתי על זה. מי שהציע דווקא עירוניים הציע אותי. והתקבלה החלטה שאני אהיה. אבל זה לא יצא, ואני חיכיתי, המזכירה של מרכז מסרה לי את זה בסוד ואמרה לי, תחכה להודעה רשמית. והיא שמחה שאני באה למרכז וכן הלאה. וזה לא התבצע, רק במוצאת הזמן נודע לי מה הסיבה הייתה. שם וטו יעקב חזן והעדיף איש הקיבוץ הארצי נטו, זאת אומרת שעליו אפשר היה יותר לסמוך. מי זה היה? זה היה מה שמו, מיעקב נדמה לי. רבין? רבין? לא. רבין לא היה במפ"ם אז, לא היה פעיל במפ"ם. מה שמו? לא חשוב, זה גם לא חשוב, מה שמענת, נכון. אז זה קטע מסוים שמצביע על כך שגם הייתה אפליה מסוימת לגבי מתנגדי הקף הגנרלי, אתה מבין? אבל זה היה בודד לגמרי, ככה לא הרגשתי אף פעם איזושהי הגבלה. לוי, 10 דקות האחרונות, מה שיש, אני נורא מאוד הייתי רוצה לשמוע ממך, ואני לא אשאל הרבה שאלות, אלא אני אתן לך במה לדבר על, למעשה, מה קורה לנו, למפ"ם, לשמאל, לתנועה הקיבוצית במדינה הזאת. איך הפכנו מאוונגרד, כן, שוליים שבשוליים אולי אפשר. קודם כל, אז אני בצער רב עוקף אחרי מה שהולך. כל ההתרחשויות וכאב רב, איך שהתנועה הקיבוצית איבדה את מעמדה הדומיננטי שהיה לה בפוליטיקה ובראש השנה במעשה, בהתיישבות, בכלכלה וכן הלאה. למה היא איבדה? משתי סיבות. קודם כל, הסיבה האובייקטיבית, התנאים השתנו. למה הם השתנו? מה פירוש השתנו? הדעת שהייתה לתנועה קיבוצית, היא לא הייתה בחלל ריק. היה אז משטר, או נגיד, הייתה חברה ארץ ישראלית פתוחה, סוציאליסטית, אולי לא בהכרה, אבל בתחושה, בהתנהגות, במחשבה, ואלה היו תנאים
נוחים, מעודדים, עוזרים לתנועה הקיבוצית. התנאים האלה הלכו ונעלמו, בעיקר לדעתי, שהשלטון של מפאי הלך והתנוון. ולמעשה השלטון הזה איבד במהרה את כוחו עד שב-77 חלה מפנה, המהפך הידוע. אחרי המהפך הזה לא היו תנאים מעודדים לתנועה הקיבוצית. וזה השפיע וגרם גם לחולשת דעת פנימה. לא רק התנאים קשים מבחוץ, זה חדר פנימה. וחברים איבדו את טעם, את הרצון, את טעם הפעילות הזאת שהייתה פעם, והתסיסה הזאת שהייתה פעם. זה אחת, לדעתי, זה בכל פעמים, ככה אני מרגיש את זה. אפשר עוד לחפש עובדות שונות ו... עובדתית, אני אומר, תראה, השלטון, אפשר לתלות בשלטון. אני אומר שנחלשה התנועה הקיבוצית, נחלש גם השמאל, זה לא מקרה. קיבוץ הרצי נחלשה מפעם, ולא מצאה אפשרות לקיים את עצמה. המשמר נסגר, מפעלים תרבותיים כבירים נסגרו, לא מתוך רצון לסגור אותם. הקיבוץ הוציא נחלש כלכלית, וזה השפיע פנימה חברתית, אידיאולוגית, תרבותית. הכל נחלש. ואתה ראית, גם דבר נסגר, גם הצד הימני בתנת עבודה נחלש כולו. מכאן האווירה היום של חוסר נחת, לא יודע, אם שומעים נאומים כאלה כמו של תור ויקטור, מה שמו, אביגדור, ליברמן, אז צמרמורת תופסת אותך, הוא מרפס פה את הסטליניזם. אבל, תראה, עובר קו רצוף, בין אירועי היווד את... שביתת הימאים, אירועי ואדי סאליב, מבצע סיני, אחר כך עיירות הפיתוח, אחר כך האבטלה גדולה. והציבור, במקום לחפש אלטרנטיבה סוציאליסטית, מחפש אלטרנטיבה אחרת. ואקציונית. נכון, יש נציגה. זה מה שאני אומר לך. האוונגרד. לא רק התנועה הקיבוצית היה אוונגרד, היו גם חלקים אוונגרדיים בתוך העיר. כל אלה נחלשו, ולמה? מפני שהשלטון המפאי קרס. והוא נכנע, נתן את השטח, הפקיר את השטח לפעולות ימין, ממש. שמאל. שמאל לא יכול להתקיים בחלל ריק, הוא חייב כוח, מציאות מעודדת. לוי, אתה נשמע נורא פסימי. יש לך משהו אופטימי? אני מאוד אופטימי. אני מאמין שהסוציאליזם יחזור לעצמו. ייקח שנים, עשרות שנים, חייבת לבוא חזרה. לא זוכר מי בדיוק קבע את התזה המרקסיסטית הזאת. יש תזה ויש אנטיתזה. התזה הייתה השלטון של תנועת העבודה, של פריחה, של תנועה קיבוצית, של מדינה פתוחה ועם עזרה הדדית ואחריות הדדית. גם מבחינה חברתית ותרבותית. זו הייתה תזה. באה עכשיו אנטיתזה. אבל תעבור בסוף גם הסינתזה. זה דעתי. עוד יחזור הסוציאליזם, שונה קצת אולי, משוכלל יותר, אבל יבוא. אני מאמין בזה. גם התנועה הקיבוצית תתאושש. איפה הקו האדום?
לפי דעתך? קו אדום, לא להיכנע לימין. בשום פנים ואופן לא, לא להיכנע. שוויון ערך העבודה, לפי דעתך, זה איפשהו קו אדום ש... אם נרצה אותו, אנחנו בפנים. שוויון ערך עבודה, נאמנות לעבודה, נאמנות לערכי הומניזם. כל אלה, אחריות הדדית, אחריות לכלל, עזרה הדדית, כל אלה, אלה הקווים, זה שהקווים האדומים של התנועה הקיבוצית, גם של החברה הכללית. לוי, יש משהו שהיית רוצה להגיד ולא שאלתי אותך? אני דרקתי על הרבה דברים, אבל... אנחנו... עבדנו במרוץ נגד הזמן, בסדר, אבל זה מספק. לצערי הרב, עבדנו נגד הזמן, כי פה אני גיל... לא, אולי יש לך שאלות שלא לא נגעתי בהן. מה שעה? אנחנו ברבע לשלוש ורוצים עוד לצלם, ואנחנו צריכים להשתפר. בסדר, בסדר. אוקיי. הבטחתי לך, אז אני לא אשאל, יש לי המון שאלות עוד דבר. לוי. כן. אני מאוד מאוד מודה לך, תודה רבה. אני מודה לכם גם כן. אני חושב שזה מבצע חשוב לתעת פרקי מפם שלדעתי היו מאוד חשובים, לא רק לנו, לעצמנו, אלא לכלל למדינת ישראל. נכון, יש כאלה שמנסים לשכתב את ההיסטוריה. נכון, בפרט עכשיו. טוב, רמי, תשחרר את לוי ושיהיה... ב-63, תוך כדי הפריחה הגדולה שהייתה לה, לנשיאות עם המוזמנים מכובדים, אפשר לראות פה, רבים כבר לא בחיים. אני פה בקצה, בצד ימין, אם תפנה את ה... יושב? איפה בדיוק? יושב. איפה? תצביע עם האצבע? בפינה. מפינה לגמרי. זה? כן. זה אתה? זה אני. כבר אז אתה אומר שהמצב לא עובר לך. תכף, רמי. פנים הצידה. ככה, זה. כן, הבנתי. מי עוד יש לנו כאן? לא, יש פה הרבה. אתה רוצה לראות? הנה, ויקטור שם טוב. ויקטור חזן כמובן. לא, לא. זה יערי, סליחה. לא, זה לא יערי. רגע, אתה מסתיר את האור. זה יעקב גוטליב, יעקב עמית. עורך המשמר. יערי פה, שלונסקי, ישראל ברזילאי, חזן פה, וזה אפרת, אהרון אפרת, ארזי מירושלים, זאת אמא תלמי. תלמי זה גלילי, לא? ופה יש גלילי גם כן, כן. גלילי מתאמי. הנה, זה גלילי. רגע, זה בן גוריון, זה אני רואה נכון? לא, בן גוריון לא היה. זה טרנופולה, איש פולי ציון, שמאל, מרדות עבודה. פה יש לנו גלילי. הנה יצחק רימבום. כן, מי גם. זה זקן כבר היה אז. זקן ועומד. לא, זה כיסאות, מורמים, לא עומד. הנה, זה אותו... זה פיסקה, זה שאירגן את המבצע, דבר על האמת. מי עוד ישנו פה? זה מה שמו? זה מתל חי, מגיבורי תל חי. לא חשוב. רמי, אתה תפסת, עשית מזה כזה... עכשיו, אבל בידה אחרת. פה אני רוצה שתראה, זה הוועידה שהוחלט על הצטרפות למערך. ופה אנחנו כמובן רואים אותך, לא שאתה מרים. לא מצביע. לא מצביע. על ידי כולם מצביעים. ומי זה? זה אחד מתל אביב. תל אביב גם כן לא מצביע. לא, הוא כן מצביע. למה לא? לא, הוא לא מצביע. הוא ידיים שלובות יחד איתך, הוא לא מצביע. זה יולק ברזילאי. זה יולק? כן, שר, היה שר בריאות. שר הבריאות. שר הבריאות, נכון. הוא מצביע, כולם מצביעים. הוא מצביעים בעד. כולם מיישרים כאן. כולם מיישרים. רובם. יחוב.
ופה כותב לי זה ששלח לי יחיל, היה אחת, מ-70. שלום לוי, יושב לך אתה בין קהל עצום על של צירי מפם, לוידתה החמישית, ומסתכל בחיוך מפוכח על הקהל הזה עם צבי נתנזון, ברניר, יוליק ברזלאי והמאושר אברמובסקי מצביעים בעת המערך. מה תגיד לצלם שהנציח את המעמד הזה, התמונה לרשותך למזכרת. ברניר,